דוקטור טל שדה, הוא מומחה לכלכלה פוליטית בינלאומית מבית הספר למדעי המדינה באוניברסיטת תל אביב. עכשיו, תרזה מיי, שהתנגדה, ראשת ממשלת בריטניה, שהתנגדה לברקסיט, הוטלה עליה המשימה להכין את בריטניה לקראת הפרישה. היא עצמה לא יודעת מה לעשות. מה גם שרשויות השיפוט בבריטניה אמרו, רפרנדום זה לא מספיק. כי בהתאם לתקנות, השוק וכולי, הפרלמנטים, הפרלמנט והבית העליון הבריטי, הם, בית הלורדים, הם אלה שצריכים להכיר. הם לא תקנות השוק, זה החוקים בבריטניה. הטענה היא שכל הסכמים... בוא נשמע אותה קודם, בוא נשמע מה היא אומרת. היום. We are leaving the European Union, but we are not leaving Europe. And that is why we seek a new and equal partnership between an independent, self-governing global Britain and our friends and allies in the EU. Not partial membership of the European Union, associate membership of the European Union, or anything that leaves us half in, half out. We do not seek to adopt a model already enjoyed by other countries. We do not seek to hold on to bits of membership as we leave. No, the United Kingdom is leaving the European Union. And my job is to get the right deal for Britain as we do. מה היא רוצה? היא אומרת דבר והיפוכו. המילים הפשוטות, אנחנו עוזבים, clear break, עוזבים לגמרי את האיחוד האירופי, פירושו שהם צריכים לתת לכללי ארגון הסחר העולמי לנהל את היחסים ביניהם, ולא לחתום שום הסכם נוסף עם האיחוד האירופי. כל ניסיון להשיג הסכם עם האיחוד האירופי פותח את הדלת הדבר ההפוך בדיוק. לכן רגל חצי בפנים וחצי בחוץ. היא אומרת דבר והיפוכו בנאום הזה, לדעתי. מה קורה בכלכלה הבריטית בינתיים? הסטרלינג ירד ב-20%? כן, הוא ירד ב-20% מאז משאל עם ב-23 ביוני, שפל של 31 שנה. עוד אפקט חשוב זה עצירה של עליית מחיר הנדלן. אנשים אומרים זה דווקא אפקט טוב, והבועה בנדלן בלונדון נרגעה. מצד שני, אנחנו רואים שנתוני התפוקה, ברביעי האחרון של 2016, נתונים יפים, יש צמיחה. אין אבטלה, נראה עד כאן שמי שניבא שחורות לכלכלת בריטניה בעקבות משאל העם, עד כאן התבדה, אבל צריך לומר לזכותם של הנביא הזעם, שאנחנו אולי כנראה לא ראינו את הכל. כי לדעתי, הרבה משקיעים, אנשים בשווקים, עדיין חושבים שיהיה איזה דיל. ושבריטניה, בכל מה שקשור באמת למשקיעים, לא ממש תעזוב את אירופה. אם אנחנו הולכים על clean break באמת, אנחנו עוד נשמע חדשות רעות בכלכלת בריטניה, אז אני מסכים שבטווח הארוך אפשר לבנות בריטניה אחרת. מה יכולה להשיג? הגרמנים מעמידים פנים, מבליטים את הסנטר. כן. אומרים, או, אתם לא תוכלו לקבל מאיתנו הסכם מכסים, זאת אומרת, אין מכס באירופה. כן. אנחנו לא נקבל מהגרים, רק תראה, אתם תסתדרו איתם. אנחנו לא, אנחנו רק נקבל את הטוב שבאירופה, אבל לא את הרע. כן. הסיפור הוא שהבריטים רוצים לעצור את ההגירה, ובגלל הגיאוגרפיה שלהם יש להם סיכוי לא רע. הרי כשפולין ומדינות מזרח אירופה הצטרפו ב-2004, בריטניה הייתה אחת משלוש מדינות שפתחה את שעריה, והמון מהגרים, כמיליון וחצי פולנים, העתיקו את מקומם ללונדון. את זה הם יכולים בהחלט לעצור. בכל הקשור למאגרים שאנחנו שומעים בכותרות, מאפריקה, מאסיה, הם נמצאים אחרי כל היבשת. כלומר, כן. לא מגיעים להם הרבה מאגרים. יש להם פוטנציאל באמת לעצור את ההגירה, אם הם באמת יצאו מהאיחוד האירופי. אבל מצד גרמניה וצרפת, חשוב להם להעביר את המסר שזה לא כיף לעזוב את האיחוד האירופי ולא מרוויחים מזה כלום, להפך יש נזק גדול. החשש שלהם זה שמדינות נוספות יעלו בהם הכוחות הפוליטיים שיקחו את המודל הבריטי כדוגמה ואמרו בואו נצא גם אנחנו. יש הרבה טענה, אפשר לומר בהחלט שבריטניה מקרה מיוחד. היא תמיד הייתה בחצי לב באיחוד האירופי. היא תמיד הייתה שם רק בשביל השיתוף הפעולה הכלכלי ואף פעם לא להיות חלק מהפרויקט הפוליטי. בריטניה היא לא עוד מדינה, והיא כבר היום, עד היום, קיבלה המון פטורים שאף מדינה אחרת לא קיבלה. ובכל זאת אתה רואה את זה מצד צרפת, מצד גרמניה. חשוב להם להעביר שבריטניה לא תוכל באופן אופורטוניסטי לבחור לעצמה את הדברים שהיא רוצה באיחוד האירופי. לכן נראה לי שהסימנים מראים שזה יהיה באמת עזיבה מוחלטת. כן. שכבת האוכלוסייה המשכילה ואנשי העסקים התנגדו לחלוטין לברקסיט. נכון. זה היה סנטימנט עממי בעיקר של הציבור העממי. תשמע, יש נאי... ולא שלא הבין בדיוק מה ההשלכות של זה. אנחנו בבריטניה חיים על זמן שאול עד כאן. ברגע שיתברר שזה באמת clean break, אז תהיה איזשהו הרס רקמות בתעשייה. תעשיות שרגילות למכור חלקי חילוף
באופן חוצה גבולות, בין בריטניה, למשל, תעשיית הרכב הגרמנית והבריטית די שלובות, ויצרני רכב גרמנים אמרו לקנצלרית שהם מודאגים, אבל היא אמרה להם בנאום תקיף לפני חודשיים, שגרמניה יותר חשובה מאשר תעשיית הרכב עצמה, ושהם צריכים להיות מוכנים לספוג הפסדים, ואולי הממשלה תעזור, אבל זה חלק מהתהליך שגרמניה לא רצתה בו אף פעם, אבל אי אפשר ללכת ולנסות ולמצוא חן בין הבריטים אחרי שהם קיבלו את ההחלטה הזאת. תודה רבה לך, דוקטור טל שדה. אלוף במילואים גרשון הכהן, לשעבר מפקד גיס.